אוקיי. אז כפי שאמרנו, אנחנו במסגרת החיפוש של ארמון התורה ממעלה, הולכים כרגע ללמוד איזשהו פן נוסף של הרעיון הזה ושל היסוד הזה, ולשאול כמה רחוק רב קוק הלך איתו, ומה הוא מוכן להסיק כתוצאה מהעובדה הזאת. מה האיגרת? האיגרת באופן כללי, כפי שאמרתי, לא נעסוק בה, עוסקת בשאלת, קודם כל איגרת לדוקטור זיידל. דוקטור זיידל כידוע היה מהמקורבים היותר גדולים לרב קוק, והמיוחד שבו היה שהוא הרבה פעמים העלה שאלות שהן קשורות למדע, לתרבות, לגשר שבין עולם המסורת והתורה ובין המציאות. כאן הוא שואל את השאלה הקלאסית הידועה, ועליה דעת מניין שנות היצירה ביחס לחשבונות הגיאולוגיים שבזמננו. כלומר, שאלת האבולוציה ביהדות, האם העולם קיים 5,780 שנה, אני לא שואל כמה זמן הוא יהיה קיים, או שהעולם קיים, כמו שהגיאולוגים אומרים, 3 מיליון שנים וכדומה, כל זה כרגע לא... זו איגרת, וזו איגרת ידועה, בשיעורים באיגרות הראייה אנחנו לומדים. אבל לקראת הסוף הוא מאיר איזושהי הערה שממנה אני רוצה להתחיל, ושאותה אני רוצה שנתחיל ללמוד, ולשאול כמה רחוק הרב מוכן ללכת עם הרעיון עצמו, ועם היסוד עצמו שהוא אומר. וכאן, שוב, אני מוציא דבר מהקשרו, אנחנו לא עוסקים באיגרת, אלא בפסקה הזאת ובבא אחריה. אומר הרב קוק כך, ותוכן הדבר שיש משקל מיוחד לכל רעיון ומחשבה לזמן לדתו ופעולתו. ואין שום מקרה והזדמנות בלתי מכוונת כלל. כלומר, טענתו של הרב קוקי זו. אנחנו כידוע מאמינים אמונה כפולה בריבונו של עולם. אנחנו מאמינים אמונה גם בריבונו של עולם כבורא עולם, שזה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, זכר למעשה בראשית, על זה אנחנו עושים את יום השבת וכדומה, ואנחנו מאמינים באמונה שלמה בריבונו של עולם כמשגיח על ההיסטוריה. וזו האמונה ביציאת מצרים, כלומר, שני סודות. נזכיר רק את יום השבת, שהוא גם זכר למעשה בראשית, הוא גם זכר ליציאת מצרים. זאת נקודה בסיסית, יסודית, לא חידשתי שום דבר בעניין הזה, כידוע, הרמב״ם מאוד פיתח את החלק הראשון, בהתחלה רבי יהודה הלוי, חשיבות עצומה בספר החוזרי, להתקשר לריבונו של עולם כאלוהי ההיסטוריה, ודברים נאמרו על כך מכאן, ועד הודעה חדשה. הרב מפתח את הרעיון של הקדוש ברוך הוא כאלוהי ההיסטוריה, ולוקח אותו לעוד כמה צעדים קדימה. ואומר, ריבונו של עולם משגיח גם על הזמן המתאים להופעתם של גילויים מדעיים. כלומר, הקדוש ברוך הוא כאילו מגן עלינו. אם היו יודעים את הגנטיקה לפני 3,000 שנה, זה היה אסון. ולכן הקדוש ברוך הוא לא נתן לגלות את הגנטיקה רק עד תקופה מסוימת. כלומר, הופעת חידושים מדעיים ותפיסות מדעיות, טוען הרב קוק, אף היא חלק בלתי נפרד מההשגחה האלוקית, וכמובן הוא לא מדבר על הגנטיקה כי הוא לא הכיר אותה, הוא מדבר כדי להדגים את הרעיון הזה על כוח המשיכה. וכך הוא כותב, אוקיי, וכך הוא כותב על כוח המשיכה, סליחה, כנראה שפתחתי את זה פעמיים, אז אנחנו נראה את זה ככה, הנה. ותוכן הדבר, שיש משקל מיוחד לכל רעיון ומחשבה לזמן לידתו ופעולתו. באין שום מקרה והזדמנות בלתי מכוונת כלל. ועכשיו הדוגמה של כוח המשיכה, למשל. אנחנו, או סליחה, כוח המשיכה, לסיבוב כדור הארץ סביב עצמו. למשל, אנחנו יכולים להבין, אם היה נודע דבר תנועת הארץ לפני כמה אלפים שנה למפרע בהמון, כלומר, אם בני אדם לא היו יודעים אם בני אדם היו יודעים שכדור הארץ מסתובב, ולא כפי שהם תפסו, שכדור הארץ הוא היציב, ו-
כאילו מה שמסתובב, או השמש היא הזורחת והשוקעת, מקצה השמיים הוצאו, ותקופתו על קצותם ואין נסתר מחמתו. כלומר, ברור לחלוטין שהתפיסה הייתה תפיסה שהיציבות היא בכדור הארץ, והשינוי נעשה על ידי השמש, וטוב שזה היה ככה, אומר הרב קוק. כי אם היה נודע דבר תנועת הארץ לפני כמה אלפים שנה למפרע בהמון, היה המין האנושי מתיירא לעמוד על רגליו, פן ייפול מכוח התנועה. וכל וחומר שהיה מתיירא לבנות בניינים רמים. וזה היה מביאו לרפיון לב למניעת פיתוח שאין לשער. והחשבון, כלומר, ואם היו אומרים לו, אבל יש כוח משיכה, אל תדאג, והחשבון של כוח המושך, לא היה יכול להבטיחו, אחרי ראותו בעיניו, שכל דבר העומד על דבר מתנענע, איננו בטוח מנפילה. רק אחרי בגרות של הרגל יפה, היה מקום לצאת ההכרה של תנועת הארץ, שלא תקבל האנושיות מזה אחתו. עכשיו, ראשית אני עוד פעם אחזור על כמה דברים שהרב קוק אומר, ואני רוצה לומר משהו בתחום ארמון התורה ממעלה, מי שלא משתתף בשיעור הזה באופן קבוע, יודע שבניגוד לכמעט כל השיעורים בישיבה, ביקשו ממני החברה המבוגרים בישיבה, בארמון התורה ממעלה, שאני לא רק אלמד את האפשרויות ואת השיטות השונות, כפי שאני אוהב לעשות, ולהשאיר לכם את ההכרעה הרוחנית, באיזה אולם רוחני אתם חיים, אלא שאני אשתף מה... איפה אני נמצא בתוך התפיסה הזאת. אז נדבר קודם כל על הרב קוק. אז אם כן, דברי הרב קוק הם בעצם מורכבים מעיקרון ומדוגמה. אני מדוגמה כמובן לא מתרגש, אבל העיקרון הוא עיקרון מרתק. והרב אומר, מבחינה עקרונית, תראו לכם שיש השגחה גם על התגלות האידיאלים המדעיים, וההתגלות הזאת, אם היינו יכולים לחשוב שלא קשורה לקדוש ברוך הוא פשוט, גילויי מדע חדשים מתגלים כשהעולם מתבגר, אז הרב קוק מציג את התפיסה הזאת גם מהצד ההפוך. ריבונו של עולם כביכול חוסם את גילויי המדע המתגלים מלפרוץ כאשר אנחנו לא בשלים להם, וכאשר אנחנו כאן בשלים להם, אז המדע מתפרץ ומחדש את חידושיו, ו... מפה, מאליו אנחנו יכולים לצמוח. הדוגמה שהרב קוק נותן לא חשובה. כלומר, האומנם אם העולם היה יודע את כוח סיבוב כדור הארץ לפני 3,000 שנה, האם הוא היה פוחד, או האם הוא היה לא בונה בניינים, אפשר להתווכח על זה, ואני לא מתפעל כל כך מהדוגמה, אבל אני בהחלט כן מתפעל מהרעיון. אלא שאם הייתי יושב עכשיו מול הרב קוק, הייתי שואל אותו, עדיין בתחום המדעי, תכף נראה שהוא הולך צעד אחד עוד יותר מרחיק לכת, הייתי שואל אותו, האם זה בסך הכל, מה שאמרת, הסתכלות פרוספקטיבית, כן? כלומר, אתה מסתכל על מה שמתרחש, ואתה נותן תיאורים לעולם, ומאמין שכל גילוי מדעי הגיע בזמן המתאים לו, או שיש בדבריך גם איזושהי קריאה, לקבלת החלטה כלשהי, או לומר, גם משפט שהוא מאוד מאוד דומה, אבל הוא הרבה יותר נועז, והוא, אם גילוי מדעי התגלה בתקופה מסוימת, סימן שהקדוש ברוך הוא שולח לנו דרכו מסר. נניח, אם בזמננו, מהדוגמה שנתתי, בזמננו התברר, אנחנו יודעים יותר על הגנטיקה, אז מה המסקנות שאני צריך להסיק מזה? האם אני יכול להסיק מזה עוד צעד יותר ממה שכתבת, ולומר, אכן, אנחנו עכשיו בשלים יותר להבין אחרת את נושא הבחירה החופשית, שאנחנו יודעים שהיא לא כל כך חופשית אולי, כי יש גנים, אנחנו יודעים לשמוע את הקול שקורה לנו לעשות עכשיו עריכה גנטית, קריספר, ולשנות את הגנים שלנו? כלומר, האם זה רק פשוט אמונה פשוטה בהשגחה, או שאני יכול לשמוע דרך הדברים מסר אלוקי, דבר השם, שכיוון שעכשיו ריבונו של עולם אפשר לנו
לגלות אותה לגילויים המדעיים האלה, זה קודם כל סימן שאנחנו בשלים, שאנחנו מתאימים, שאנחנו יכולים להוציא מהם ברכה גדולה, אני לא יודע מה הברכה, אבל לפחות, כך צריך להיות היחס אל המדע. אבל השיעור הזה הוא לא במדע, הוא לא בתורה ומדע, הוא לא במדע והשגחה, אלא בעובדה שהרב קוק עצמו לוקח את העיקרון הזה, וצועד איתו צעד אחד נוסף, והוא טוען, תדעו לכם, מה שעכשיו דיברנו עליו, בתחום הגילויים המדעיים, או בתחום העניינים האלה, הוא לא נוגע רק למדע, אלא גם לעולמות רוחניים, פנימיים, וזה כמובן מרתק הרבה יותר, ויכול להיות שהוא בעל משמעות הרבה יותר גדולה. ואם כן, שימו לב, כן הדבר נוהג גם כן ביחס הרוחניות. כלומר, תדע לך, גם תפיסות אמוניות, יש תקופה של תקופות, תפיסות אמוניות פרימיטיביות, שמתאימות לאמונה פרימיטיבית, וכשאנחנו מתקדמים בעולם, אז אנחנו נמצאים במקום אחר לגמרי. למשל, האמונה בהשגחה. למשל, השגחת השם יתברך היא יסוד המוסר האנושי והצלחתו. ולכשיתברר יפה בעולם בדעה גדולה ובהירה, הוא יהיה יסוד העושר. לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, כי מלאה הארץ דעה את השם. אוקיי, אז קודם כל, קובע הרב קוק, תכף נראה לאן הוא הולך, יש חשיבות גדולה באמונה הגדולה, בהשגחה, וזה יסוד המוסר האנושי והצלחתו, משום מה הוא לא מסביר למה, אולי אנחנו נראה את זה בהמשך, ואולי אנחנו נוכל להבין בהמשך למה הוא מתכוון. והנה, כנסת ישראל הייתה צריכה להתעמל הרבה עם כל עובדי עבודה זרה, להתעמל, הכוונה היא להתעמת הרבה עם כל עובדי עבודה זרה, להבינם שעם גודל הבריאה, אין עם כל זה האדם מבוזה עד שלא יהיה ערך להנהגתו המוסרית, כי אם היצירה המוסרית של האדם היא חשובה מאוד, יותר מהתנינים והפילים, וזה הברואים היותר גדולים בחמותם להם ערך. כלומר, אחד האימותים, טוען הרב קוק, תכף נצפור את כל הטענה הזאת אחת לשנייה, ואז נשאל, מהו ארמון התורה שאנחנו מבקשים לבנות? זה כן, אומר הרב, תדע לך, הנושא הזה של מעמדו המוסרי של האדם, היה בוויכוח גדול. עובדי עבודה זרה האמינו בעוצמות, בכוחות, בלוויתן, על פני הארץ, או בכוחות העליונים, של התגוששות אלת המלחמה עם אל השלום, וכל התפיסות המיתולוגיות. ולשאלת, תמותו של האדם ומוסריותו, הם לא הקדישו בכלל זמן. בכלל, טענת הרב קוק, כידוע לכם, זה עולה גם במאמר הדור, שיש או שהיה קשר מאוד הדוק בין עבודה זרה לבין שחיתות מוסרית. כי ברגע שאתה מבין שהכל כוחות וכל זה, אתה לא עוסק בתיקון האדם ובמהותו. ולכן כנסת ישראל הייתה צריכה להתעמל, להתעמת הרבה עם עובדי עבודה זרה, ולהבין שאדם איננו מבוזה, אלא היצירה המוסרית של האדם היא חשובה מאוד יותר מהברואים הגדולים, יותר מהברואים היותר גדולים בחמותם לאין ערך. איך? לאן הרב חותר? לא יודע, נראה. אבל לא בנקל עלה הדבר להטביע במקצב חותם ידיעה זו עם השמירה של ההכרה הפנימית של כבוד השם. שהוא גם כן בעיקר היסוד היותר גדול להשתלמות אל אנושית, וכל היצירה הכללית בהווה ובנצח בחיי חומר וחיי רוח. וכל, כן, כלומר, מצד שני, ככל שאתה מאדיר את האדם בעל בחירתו החופשית מול הכוחות הגדולים, אתה נמצא בבעיה של האדם מול האלוהים. שהרי יכול להיות שכתוצאה מהאדרת דמות האדם, ירד מאוד מעמדו של הקדוש ברוך הוא. ולכן צריך, וכל זה העמל היה נדרש,
איך להתאים בלב הקטן של האדם את המחזה של גדולת היצירה של הקדוש ברוך הוא מצד אחד, בשפלות האדם, עם חיזיון הכרת יד השם הגדולה, ואיך שהוא הקדוש ברוך הוא נעלה ומרומם מכל הערכים ההסכמיים של כל נוצר. מה היה אם היה אז ידוע גם כן מכל המון העולמות המעשיים שבציורי מדעים כעת? אז היה כדק נחשב ומוסרו כעין, ולא היה אפשר להקים בקרבו רוח חיים של גדולה ותפארת כלל. רק עכשיו, מיד אני אסביר, רק עכשיו, אחרי שגם עם הציור נהיה גדול אז לעיניו, כבר נלחם ויוכל, שוב אין מבעתים אותו בשום גדולה כמותית לפי האמת. אבל כל אלה צריכים זמנים והכנות, והציורים הסיפוריים בין הנמשכים מכוח הסקירה לבריאה מדרך המושכל, בין הבאים מתגלות יד השם על כל נביאיו, צריכים להיות נושאים עמהם את הכוח המאדיר את החיים ואת ההצלחה לאמיתתה, ולא להבין לאדם צעיר של ידיעות קטועות להשתעשע בהם בשחוק ילדות. אני מיד חוזר לדוגמה. אני רוצה קודם כל שנקרא את המסקנה. וכשתשכיל בזה תבין שיש ערך נשגב למה שמתגלה וכן למה שמסתתר. ודרכי ההסתרה של הגילויים החדשים הם רבים וגדולים מפליאות נתיבות חוכמה עליונות של אדון כל המעשים פלא יועץ ברוך הוא. ואז אל תדאג, וכדומה, כל ההמשך כבר לא רלוונטי לעניין שלנו. אז אם כן, בואו נחזור רגע לדוגמה. המטרה הייתה, גם בעניינים רוחניים, אומר הרב קוק, לאורך הדורות יש תפיסות רוחניות מוסתרות, ולאחר מכן מבוגרות יותר וגדולות יותר. וכאשר אנחנו צריכים מצד אחד להאדיר את דמות האדם, אבל מצד שני להילחם באי תפיסת האלוהות שלו, או בתפיסה האי אלוהית שלו, כן? כלומר, אם אתה מאדיר את דמות האדם ואת מוסריותו, אז יש כמובן חשש שאתה תהרוס את ההכרה הפנימית של כבוד השם, שגם הוא, גם כן בעיקר היסוד היותר גדול להשתלמות האנושית, וכל היצירה הכללית בהווה ובנצח בחיי חומר וחיי רוח, תלויה גם בהכרה בריבונו של עולם. אז היו שלבים בהיסטוריה. אז בהתחלה, קודם כל, הוטמע שפלות האדם דווקא בעולם. לא היה לנו גילויים מדעיים, לא הייתה לנו רפואה שיכולה להילחם בווירוסים. גם כל הזמן אנחנו חיים היום בתחושה, אנחנו יכולים להתגבר ואנחנו נצליח את כל הדברים. ולכן לתקופה מסוימת האדם היה שפל, גדלות השם הייתה אינסופית. ועכשיו אנחנו מסוגלים לדעת גם את הגדולה האלוקית מצד אחד, ומצד שני את היכולת האנושית לגשר על פני תפוסות כאלה ואחרות, ולדעת שאין שום סתירה בין האמונה וריבונו של עולם כעליון המוחלט, ובין האמונה בדמות האדם וכדומה. אוקיי, כל זה, אתם שמים לב, כיוון שאני לא מלמד עכשיו איגרות הראייה, אז לא כל כך חשוב לי לקרוא את הדוגמה ואת הזה, אלא עכשיו אני מגיע לעיקר שאותו אני שואל. רבנו הגדול, כמה רחוק אתה הולך עם התפיסה הזאת? ואני אסביר. הרבה פעמים תפיסות רוחניות הן לא מובילות לאיזושהי הכרעה. הרבה פעמים תפיסות רוחניות הן איזשהו מבט לאחור. ניתן דוגמה קצת קיצונית. למשל, יש ויכוח נוקב בינינו לבין החרדים, או בינינו לבין קבוצות שונות, האם עכשיו אנחנו נמצאים בגאולה או לא בגאולה. כשאני שומע את הדיון הזה, אני הולך רגע אחורה ואני שואל, איזה סוג של ויכוח זה? האם זה ויכוח של פרשנות? זאת אומרת, הם מפרשים את המציאות ככה, אני מפרש את המציאות ככה, בסדר. אז אנחנו יוצבים עכשיו על הטריבונה, עושים פרשנות למציאות, או של השאלה האם מדינת ישראל היא כן ראשית צמיחת גאולתנו או לא ראשית צמיחת גאולתנו, יש השלכה אופרטיבית. אני יכול לקבל או חייב לקבל בעקבותי ההחלטות.
מי שמכיר, נניח אפילו בתוך עניין הגאולה, זו שאלה בפני עצמה. כידוע לכם, בתוך עולם התורני הציוני דתי, שכן רואה במדינת ישראל את ראשית צמחת גאולתנו, אז אנחנו שומעים שני צלילים. צליל אחד אומר, הגאולה ודאית, היא תסתבך, היא תלך לפה ותלך לשם, אבל אנחנו במסלול גאולה שלישית, וזאת הגאולה הוודאית. ומצד שני, מי שבא יותר מבית המדרש של הרב סולובייצ'יק, על כל דודי דופק, שהרב סולובייצ'יק בכלל לא השתמש במונחים גאולה, אבל הוא גם חי כל הזמן בידיעה שיכול להיות שלא. יכול להיות שחס וחלילה נחמיץ, יכול להיות שלא נפתח את הדלת, יכול להיות ששוב יקרה לנו דודי חמק עבר, חס וחלילה. ואתם לא תאמינו, לפני 15 שנים, בשנים הראשונות של הישיבה, זה היה הוויכוח שהסעיר את בתי המדרש הציונים דתיים, ומי שאמר שהגאולה היא רברסיבילית, עכשיו בכפירה, ואותו כל כמה שנים מתווכחים על משהו אחר, וזה היה הנושא הכי חם והכי רותח, אתם יכולים לראות את זה גם בכל מיני שיעורים שניתנו בשנים הראשונות של הישיבה. שוב אני שואל ביחס לדיון הזה, האם זה דיון פרשני? אתה תגיד שהגאולה כן רברסיבילית, אתה תגיד שלא, זה ויכוח פילוסופי, לפה, לכאן, מה זה גאולה, אבל אין לזה שום השלכה. אנחנו מדברים על פרשנות, פרשנות של המציאות, פרשנות של התורה, או שהשאלה האם הגאולה בלתי הפיכה, היא תגרום לנו לאיזושהי קבלת החלטה אחרת. ואם היא תגרום לנו לאיזושהי קבלת החלטה אחרת, למשל, נניח, אם הגאולה בטוח לא הפיכה, אני יכול לקחת יותר סיכונים. אנחנו על המסלול. לעומת זאת, אם חס וחלילה הגאולה הפיכה, אני לא יכול לקחת יותר סיכונים. או אם הגאולה לא הפיכה, אז גם אם עם ישראל לא יעשה תשובה, אז הגאולה תתנהל והיא תגיע לתשובה. אבל לעומת זאת, אם הגאולה היא הפיכה, זה יכול להיות שאנחנו צריכים בכלל לעשות משהו אחר. וצריך לדאוג להחזיר את עצמנו, ואת כל הפירמידה השלמה של האומה, בתשובה, כי אחרת נעוף מפה מחדש. ואז זו גם שאלה אופרטיבית. ולכן הרבה פעמים, בכלל, בכל מיני מחלוקות, אני שואל את עצמי, כאשר מתחילים את המחלוקות, האם זה מחלוק, תגיד ככה, תגיד ככה, מה? כלומר, מה אתה הולך לשנות בחיים שלך? אם זה כן ככה או לא ככה, נניח, מחלוקת על עולם הבא, אם עולם הבא זה רק עולם הנשמות, או גם עולם הגופים? בסדר, אני כידוע לכם, זה נושא שהסעיר את עולם הראשוני, והייתה על זה מחלוקת, ואולי גם בגלל זה שרפו ספרי אמונה, מה שאתם רק רוצים, אבל תעשה, תגיד ככה, תגיד ככה, זה לא ישנה שום החלטה שלי. זאת שאלה ענקית, וזה בדיוק השאלה שאיתה אני רוצה בבקשה, ביחד איתכם, לחזור אל רבנו הגדול, אל הרב קוק, ולחזור אל עצמי. רבנו הגדול, כמה רחוק אתה הולך עם התפיסה הזאת? האם מה שאתה אומר זה רק שאנחנו צריכים להסתכל על גילויים מדעיים או תפיסתיים או רוחניים מעמדת הטריבונה, כפי שאני קורא לזה, לפרש אותם, לראות אותם, להודות לריבונו של עולם עליהם וכדומה, או שריבונו של עולם אומר דרך התפיסות המדעיות, ועוד יותר אתם זוכרים את הפסקה השנייה, דרך התפיסות הרוחניות שלנו, עכשיו אנחנו בשלים למשהו אחר. ואני אתן את הדוגמה, לדעתי, אולי הכי קיצונית היום. אם אני שואל, איפה האימות של ארמון התורה שעליו דיברנו מקודם לכם? כן, אני מזכיר לכם על איזה אימות מדבר הרב קוק בעיקרון, כן, בעיקרון של ארמון התורה, ובכלל, זהו כלל גדול במלחמת הדעות, שכל דעה הבאה לסתור איזה דבר מן התורה. צריכים אנו בתחילה לאו דווקא לסתור אותה. עכשיו אני חוזר אל הרב. הרב, ראיתי שואל אותו ככה. אם אני שואל את עצמי היום, איפה האימות הגדול ביותר? שבין היהדות, בין התורה, בין המסורת, לבין הערכים הרוחניים שקיימים היום, אני חושב שיהיה נכון להגיד שהסתירה הגדולה ביותר, ואתם יודעים מה, למה אני צריך להשתתף בתחרות מי הכי גדול? בסדר, סתירה גדולה מאוד נמצאת בשאלת היחס בין התפיסות הרוחניות שלנו לבין התפיסות שקיימות היום בעולם, לפחות פורמלית, בתחום
השוויון. אנחנו מצד אחד, כלומר, אולי נתחיל קודם כל בעולם, ערך השוויון הפך להיות אולי אחד היסוד, או היסוד הכי גדול, זאת אומרת, אולי היסוד הכי גדול, אבל בוודאות, היסוד שנתפס כיסוד המוסרי מספר אחד. קודם כל, שוויון. שוויון בין בני אדם, שוויון בין המינים, שוויון בין לאומים, שוויון, כן, בכל הדברים האלה, ואני מניח שאתם שומעים את זה כל הזמן. ואנחנו למדנו זמן שלם של מסכת קידושי, שהיא לא שוויונית. עכשיו, כשאני אומר שהיא לא שוויונית, אני לא אומר שהיא אנטי-שוויונית. לא רק זה, אלא אני יכול להגיד שיש יסודות עצומים רבים מאוד של שוויון. למין סיפור בריאת העולם, זכר ונקבה אברהם, שבפרק א', ודרך מה שלמדנו בקידושי. גם אין האישה מתקדשת אלא לרצונה המוחלט, וישווה כתוב אישה לאיש בכל דינים שבתורה, ועניינים רבים אחרים. אבל עדיין אי אפשר להגיד שיהדות שוויונית, לא בין איש ואישה, לא בין יהודי לגוי, לא בין תלמיד חכם לעם הארץ, לא בין כהן וישראל, וכן הלאה. עכשיו, הם נמצאים באימות. ואתה, רבנו הגדול, אמרת שצריך לבנות את ארמון התורה ממעלה. אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה עוד קודם, לפני שאני בונה את ארמון התורה. האם אתה מלמד אותנו להאמין שעכשיו פרץ לתודעה עיקרון השוויון, כי הגיע זמנו? אני לא אומר לאמץ אותו במלואו, אני לא... ונצטרך ללמוד אותו. אבל האם לראות בזה גילוי אלוקי עם השלכות מעשיות? מכאן ואילך, אני מאמין באמונה שלמה שהשפה שלי צריכה להיות יותר שוויונית, שבית הכנסת שלי צריך להיות יותר שוויוני. אני מדגיש את המילה יותר שוויוני, אני לא אמרתי שוויוני, שאני יודע מה, שהחופה שלי צריכה להיות יותר שוויונית, שבית הדין שלי, שהתפילה, אתן לכם דוגמה משאלות שאנחנו נשאלים היום. עדיין מדברים על 10 אנשים בבית הכנסת. נניח, האם הרשימה של 10 אנשים בבית הכנסת סופרת גם, או בואו נדבר נניח על 20, סליחה. 10 זה אולי לא רלוונטי. אבל כשסופרים 20 נשים, 20 אנשים בבית הכנסת, ואישה שרוצה, שנוהגת להתפלל, שבאה למניין, האם היא חלק מה-20, ואומרים לה, מצטערים, אנחנו חייבים, את עכשיו תוותרי. עכשיו, אני לא נכנס לשאלות המעשיות. אני רוצה קודם כל להבין, האם עצם העובדה שהיסודות האלה והעקרונות האלה הופיעו עכשיו, ולא בקטן, אלא בגדול, ולא בעם אחד, אלא בעמים רבים, ולא בסטטוס נמוך, אלא בסטטוס מאוד גבוה. מי שהיה בשיעור הכללי היום בבוקר, ודאי יכול לשאול את זה גם לאור המשניות בהוריות שלמדנו בבוקר. למור, יש לנו משניות מפורשות שמדברות על קדימויות, האיש קודם לאישה וכהן קודם ללוי, וכל מה שראינו בבוקר, זה לא עובר היום. האם העובדה שזה לא עובר היום, היא בגלל שהתחלנו, עשינו חילוניים יותר. אנחנו לא רגישים לתורה. ואם היינו מאמינים יותר, וקרובים יותר, והדוקים יותר עם ריבונו של עולם, אז היינו כל כך קרובים למשנה הזאת, או בדיוק להפך. האם העובדה שהמשנה הזאת נדחקה אפילו בדברי הפוסקים, פוסקי זמננו, לשולי סדרי הקדימויות, בעצם מלמדת שאכן הגיע הזמן. שפרץ עיקרון השוויון, והמשקל שלו הוא הרבה יותר גדול והרבה יותר משמעותי ממה שהיה קודם לכם. זאת השאלה הגדולה שהאיגרת הזאת מתנהלת, כי לגביי זו גם שאלה מעשית. אם אנחנו מזהים כל מיני תנועות שאכן פורצות במלוא העוצמה כעת, וערך השוויון הוא רק ערך אחד, יש עוד עניינים
שונים שבאים, אפילו הרב קוק עצמו, דיבר על עיקרון הבחירה החופשית. והיום שאלת הבחירה החופשית פרץ במלוא עוצמתו ובמלוא גודלו. האם לאור האיגרת הזאת אני יכול להגיד, נכון, קודם לכן לא יכולנו לסמוך על הבחירה החופשית. קודם לכן היינו צריכים אוטוריטות. קודם כל היינו צריכים פיקוד. קודם לכן היינו צריכים מלמעלה למטה. אבל עכשיו אנחנו באמת בשלים יותר, ולכן מתאים לנו יותר ערך הבחירה החופשית. והדוגמה הקלאסית ביותר בהקשר הזה, בתורה לא כתוב מילה אחת על דמוקרטיה. כתוב באמת אחרי רבים להטות, אבל משם ועד דמוקרטיה המרחק הוא די רב. ובעיקר לאור העובדה שבדמוקרטיה היא לא עומדת, דמוקרטיה לא עומדת רק על שלטון, כלומר רק על העיקרון של אחרי רבים להטות. היא עומדת גם על, זכויות האדם, זכויות הפרט. אז האם העובדה שהרעיון הזה פרץ עכשיו, אני צריך להתייחס אליו כהשגחה אלוקית, כמסר אלוקי, כאמירה אלוקית? זה הזמן עכשיו. כן, צריך להביא גם את אלה לידי ביטוי, כי הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו דרך ההיסטוריה, או, כפי שאמרתי מקודם, שהאיגרת הזאת היא רק כפרשן. כלומר, רק מבחוץ, ורק מדברים שאני מסתכל על תהליכים, אבל אני לא צריך לקבל בהם שום עניין אופרטיבי. אני מניח שהתשובה, אני שואל את עצמי הרבה פעמים את השאלה הזאת, בעיקר לאור העובדה שאני גם מבין את המשמעויות של כל אחת מהתשובות. אם אני אומר שאני סתם נמצא בעמדת הפרשן, אז הקדוש ברוך הוא לא דיבר אליי דרך ההיסטוריה. רק אני עכשיו מפרש כל מיני תהליכים. מצד שני, אם אני אומר שאני שומע את כל אלוהים מדבר דרך הדברים האלה, אז בעצם זה רפורמיות. בעצם בסופו של דבר, כל מה שבני אדם עכשיו מגלים מבחינה רוחנית, זה דבר אלוהים, ואז ממילא, אדם ייקח את כל התורה כולה, וישעבד את כל התורה כולה לתפיסות שלו, ואיפה הקדוש ברוך הוא מוציא אותנו ממקום הנוחות שלנו? איפה ההתרוממות לדבר השם? האם בסופו של דבר זה לא איזושהי אידיאולוגיה או תפיסה רוחנית עלובה שמחופפת את דבר השם למקומות הנמוכים ביותר? אני חושב שזה אחד האתגרים הכי גדולים שאנחנו מלבנים בשיעור הזה, ארמון התורה ממעלה. אתם יכולים להבין מטבע הדברים שאני נוטה לעמדה שמצד אחד, כלומר, אני נוטה מצד אחד לעמדה שהרב קוק לא דיבר עלינו רק כפרשנים, אלא גם כמי שמקשיבים היטב לדבר השם, דרך תהליכי הגילויים הרוחניים והתהליכים המתחדשים, אבל מצד שני, ברור לי שהרב קוק לא הפך חס וחלילה את התורה למשהו שהוא מתכופף מראש לצורתו של האדם, ולדמותו של האדם ומחשבותיו, אלא הדבר הזה קשור, קשר בא להינתק, לדבר השם. זה האתגר הגדול של השיעור הזה, של ארמון התורה ממעלה, ביחס בכל סוגיה שאנחנו נוגעים בה, ובגלל צוק העיתים, אז דרך המערכת הזאת של שיעור הזום, שיתפתי פה את כולם, למי שרצה קצת לדעת, מהם השאלות ומהם המקורות שמהם אנחנו שואבים. אני סיימתי בזה, אם מישהו רוצה להתייחס, אז מרגע זה אנחנו בסוג של בית מדרש, אפשר לדבר, אפשר לכתוב אם יש מישהו, או שניפרד עם שאלה ומחשבה. אוקיי, חברים, היה נעים מאוד, נהגתם מאוד יפה, ואני גם מאוד שמח, על המצלמות הפתוחות, שאני יכול ככה לראות את מי שנמצא, שלום ניתאי, עכשיו כולם פותחים, שלום יותם, ממש נפלא, וניפגש באחד השיעורים הבאים. תודה רבה רב. להתראות. תודה רבה. תחשבו על מה שלמדנו. לא, לא, לא.